מתברר שבניגוד למה שנאמר לנו, נחשפים עוד ועוד מקרים שבהם נעשה שימוש ברוגלות מסוג פגסוס נגד אזרחים שנחקרו. עוד מתברר שמרבית התיקים, תשימו לב, שבהם השתמשו ברוגלות, על פניו, לפי סטטיסטיקה לא רשמית, אבל ממה שצף עד עכשיו, הם, שימו לב, כמו שאני אומרת, הם של פרקליטות, מיסוי וכלכלה. גם בטלגרס עשו בזה שימוש. למי שזקוק לתזכורת, זה מה שאמר המפכ"ל לשעבר אלשיך בעקבות הפרסום, אז בכלכליסט. וגם סגן ראש אגף החקירות במשטרה, אז יואב תלם, הנה. אין פגסוס למשטרת ישראל, למען הסר ספק. סייפה. ולשים את זה ליד הפגסוס, זה די מעליב את הפגסוס. השיח התקשורתי הוא פשוט, הוא חלול, אני לא מאשים את האנשים. קשה מאוד להתמצא בתוך בליל הספינים שמתרוצצים בתקשורת. הסיפור הזה הוא ספין, מישהו ישלם על זה. האמירות האלו על פעילות, ריגול, דיון, בניגוד לצווים, בניגוד לחוק, זה פשוט מאוד לא נכון. שלום לעורך הדין פיני פישלר. שלום, שלום, שמעת בעצמך. הכחשה גורפת ומוחלטת. מדהים, זה ממש... עטפו את כל הטענות, לא היה ולא נברא. רגע, הם שכחו, אני מזכיר לך, סייפן מנוון. ויואב תלם אחר כך דיבר על אנומליות טכנולוגיות אוטומטיות, ואחר כך במשפט בנימין נתניהו אמרו, אנחנו לומדים את הפונקציות האלה תוך כדי תנועה, אז אם אתם לומדים את הפונקציות תוך כדי תנועה, איך הסברתם לשופט בית משפט מחוזי על מה הוא חותם? כי אתם בעצמכם לא ידעתם. מדובר פה ברוגלה בתוכנה מפלצתית, חודרנית, שיושבת כאילו על חוק האזנות סתר, אבל היא עובדת בניגוד לחוק, כי אין חוק. צריכים ברור. חקיקה ראשית בעניין הזה לשני אקטים. הייתי מצפה בתיק 512, בתיק אבו לטיף, בתיק קורקוס, הייתי מצפה במקומות כאלה, אולי שתהיה שם רוגלה, למרות שזה לא חוקי, אז לא הייתי מצפה לראות את זה. גם שם צריך לפעול כחוק. אבל דווקא פרקליטות מיסוי בוודאי? וכלכלה, למה? מעניין. מה שלא מזיק, תרזיק. כל האמצעים קשרים כשמסמנים את המטרה, ואת היית כתבת לענייני פלילים, את צריך כבר לדעת את זה. נתנו להם צעצוע, הצעצוע הזה הוא מפחיד, והצעצוע הזה מגיע למחוזות, חכי, אנחנו נמצאים כמו בבצל, אנחנו מקלפים שכבה אחר שכבה אחר שכבה. אני מזכיר לך את המספרים בכנסת. הם התחילו מ-1000, והגיעו אחר כך בישיבה סודית סגורה באיזה חדר שם בכנסת ל-1800, ואנחנו נגיע למספרים מפלצתיים. אני מזכיר לך את החוות דעת, את המכתב של הסנגורית הציבורית הראשית שכתבה לעמית מררי לפני כמה ימים. זה 1000 על 1000 שמגיע למיליון. למה? אפשר להסדיר את זה בחוק. ולכל אחד ממוצע יש 1000 אנשים חברים באותו מכשיר. אז 1000 אנשים שהשתילו ו1000 אנשים שאנחנו חברים בקבוצות ושואבים הכל לאחור, הנה לך 1000000 איש שמעורבבים. הפרשה הזו, סליחה שאני אומר. וכל המידע הזה יושב באיזה מקומות שעושים בזה שימושים ממש פסולים. כן. איפה הוא יושב? קודם כל הוא יושב באקט המודיעיני, עוד לפני שזה מגיע לחוקרים. פעם אחת, ופעם שנייה זה מגיע לחוקרים עצמם. מי רושם את זה? איפה זה נאגר? איפה זה נשלח? איפה צדיק אחד בסדום? כן. איפה יש צדיק אחד בסדום בלהב 433, או בפרקליטות, בכל התיקים שצועק רבותיי? גוואלד, זה לא כחוק. עצרו את הסוסים. אנחנו רצים קדימה. לא תמצאי צדיק אחד בכל התקופה הזאת. אני מזכיר לך, התחיל ב-2015, נקנה ב-2012, וימים יגידו לאן נגיע. לאן נגיע, ועוד נשמע רבות על הסוגיה הזאת. תודה רבה לך. ולמה לא נפתחת חקירה בעניין? תודה לך. יש חקירות שנפתחות, ויש חקירות שלא נפתחות. עורכת הדין הילדה סיימר, ממש משפט בהקשר הזה. המשפט זו השאלה שצריך לשאול פה. אנחנו רואים פה כלי קיצוני למלחמה בטרור, בעבירת צווארון לבן, לא מתקבל על הדעת, ואת יודעת מה עוד לא מתקבל על הדעת? איפה כל אותם אלה שחרדים לזכויות אדם, שהרידו פה את אמות הסיפים, משפט, יש לי עוד מרויין בתל אביב. רואים הפרת זכויות סיטונאית שכזו ומסוכנת כזו, ודום שתיקה. לי יש משפט אחד, לא צריך לשאול שום שאלה. ממשלת ישראל צריכה ביום ראשון להקים ועדת חקירה ממלכתית ולפתוח בחקירה. איך יכול להיות שאלשיך התיר להשתמש 1000 פעם בכלי נשק שמשתמשים מחבלים נגד אזרחי ישראל שלא כדין? שופט בית המשפט המחוזי בתל אביב, קובי ורדי, קבע אתמול כי החלטת ועדת הבחירות של לשכת עורכי הדין לפסול את המועמדות של אפי נווה מטעמים טכניים הייתה לא חוקית, לא סבירה, לא צודקת ולא הגיונית. שלום לעורך הדין עמוס ון עמדן, אתה הצגת את נווה בעתירה הזו.
מה הדבר המרכזי של השופט? אנחנו ממש נהיינו קצרים בזמן, אז הכל מה שנקרא בקצרה ברשותך. את אמרת את הליבה, החלטה לא סבירה, לא חוקית, לא הגיונית. מה יותר מזה? אני חושב שמעט מאוד פעמים בהיסטוריה של המשפט נאמר על גוף מנהלי, נאמרו על גוף מנהלי דברים כל כך קשים לגבי החלטה שלו. לא סבירה, ללא סמכות, לא צודקת, לא הגיונית, לא חוקית. אז מה הייתה הפוליטיקה מאחורי הקלעים? תראי, יש אנשים אולי שלא רוצים להתמודד עם אפי נווה בקלפי. והם מנסים תרגילים מלוכלכים. קשה לחשוב על תרגיל מלוכלך יותר ולא חוקי יותר מאשר נעשה כאן. מה שעשו כאן בתמצית, בלי לסבך את הצופים בעניינים טכניים, שינו את אלי המשחק לאחר שהמשחק כבר הסתיים, וגם מנעו זכות שקנויה בדין, על פי כללי הלשכה, לתקן ליקויים ככל שהם קיימים. זה בתמצית העניין. כן, היה שם גם ייעוץ משפטי, ודווקא אנשים שמטיפים להסתמך על הייעוץ המשפטי, ולשעות לעצתו. לא עשו את זה, כן. יש לה לשכה מזה עשור, דרך אגב, מהלך שהוביל אפי נווה, ייעוץ משפטי חיצוני. לא, אני אומר. והייעוץ המשפטי הזה בין השאר מלווה את עבודת ועדת הבחירות של הלשכה, ונותן ייעוץ מקצועי, ואמר בצורה ברורה בישיבה, מה שאתם עושים הוא לא חוקי, הוא לא יעמוד באף מבחן. ואף על פי כן. סתם זמננו. ואף על פי כן נוע תנוע. ואף על פי כן הבחירות יצאו, ועכשיו כל אחד ילך עם מישהו מאמין ועם מישהו לא מאמין. ורויטל סווד, אישה, הוכיחה שהיא לא קורצה מחומר של מנהיגות. ויתרה, נכנעה. ויתרה, נכנעה ללחץ. אם היינו נכנעות ללחץ, היינו פורשות מהמקצוע. נכון מאוד.